מכבי פתח תקווה מוכנה, הפועל באר שבע מוכנה, תהיו גם אתם מוכנים בבית, כי אוטוטו המחזור החמישי של ליגת ווינר יוצא לדרך. מדי של מליקסון אל הרחבה, הראל לא בטוח שלא הייתה פה נגיעת יד. פנדל, יש פנדל, כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של הפועל באר שבע. הראל הוא זה שבועט מחוץ הרחבה. קודם כל זה מחוץ הרחבה בוודאות. מחוץ הרחבה. בוודאות. הוא לא דייק בפנדל מול קבוצת העבר שלו. גבי קובע 1-0 לזכותה של הפועל באר שבע. 1-0 לא מוצדק, כי ככל שאנחנו רואים את ההילוכים החוזרים, יש לנו יותר תחושה ואנחנו יותר בטוחים שנגיעת היד הייתה מחוץ לרחבה. הראל, אוגו, הראל, זגלו. איזה כדור. איזה כדור נהדר, איזה כדור נהדר. ארביטמן מחכה, זה הולך אחורנית, זה 2-0 לזכותה של הפועל באר שבע, רועי גורדנה. גול גדול של באר שבע, גול גדול של באר שבע. אנחנו מיד נחזור ונראה לכם, והמחמאות יתחילו ממאור בוזגלו. קודם כל, הכנסת הכדור הגאונית של בוזגלו, יציאה פנטסטית של בן ביטון קדימה אחרי קו ההגנה של פתח תקווה. אנחנו רואים פה את בוזגלו עם הכנסת כדור גדולה. בן ביטון נותן פה כדור רוחב פנטסטי, הצטרפות יוצאת מן הכלל של גורדנה עם סיומת מצוינת עם הרגל החלשה שלו, וגם יקבל כרטיס צהוב לאחר הורדת החולצה לאחר הפקעת השער. השער הולך כמובן לרועי גורדנה, אבל מבחינתו של אלישע הקרדיט הוא דווקא לשלומי ארביטמן שקורא לו ומחמיא לו על התנועה שהוא עשה שבעקבותה שלכם. בינתיים של גורדנה, וזה קרוב ל-3-0, וזה 3-0, מאור בוזגלו. גורדנה כבש, גורדנה בישל, הפועל באר שבע הולכת לנצח את המשחק הזה. יותר מכל, אבי נימני צריך לומר שבשני השערים האלה מהלכי כדורגל מובילים לשער. מהלכי כדורגל, בטח בשער השני, הפעם הזו יש פה טעות של צחי גיגי. שלו בהרכב הראשון, נכנס במקומו של לוגסי. פנדל, ועכשיו יש, פנדל. יש כדור עונשין מ-11 מטרים לבאר שבע. נכון לגמרי, מכבי פתח תקווה מתפרקת לחתיכות. שלומי ארביטמן ליד הכדור. ברדה התכוון לבעוט, ארביטמן ניגש אליו, ביקש לבעוט, וברדה באצילות נתן לו את הכדור. וארביטמן כובש! ארבע-אפס להפועל באר שבע! וארביטמן הולך ומודה לברדה שנתן לו לבעוט. כשהוא עזב את הכדורגל הישראלי הוא עזב כמלך השערים עם 28 כיבושים. 4.5 שנים עברו מאז, מאז הוא כבש את השער האחרון בבלומפילד לרשת של מכבי תל אביב. את כדור העונשין מ-11 מטרים, גורדנה, עוד אחד שקם מהספסל, גם כבש, גם בישל. מכבי פתח תקווה, מרואן קאבה שולח את הכדור הכל כך פשוט הזה מעל המשקוף. קאבה, מונונגה מול דוד זאדה, מונונגה צריך כדור רוחב, הנה הוא בא. פפיר שורק כדי לקשור שרוכים, אבל אנחנו רוצים לחזור אל ההזדמנות הגדולה הזאת. פפיר מסיים את 90 הדקות הראשונות של המחזור החמישי בליגת ווינר.